ממשיכים ללוות כאן את משפחות השכול, משפחות הגיבורים שנפלו למען העם ולמען המדינה. לפני 4.5 חודשים, מיד לאחר ההפוגה בלחימה בעזה וחזרתם של עשרות חטופים לישראל, הנופל הראשון שנפל ברצועה היה רס"ר במילואים אור ברנדס, לוחם השריון. אנחנו כאן נמצאים באולפן עם אביו מיקי ברנדס. שלום לך. שלום וברכה, תודה רבה על הזכות. הזכות היא שלנו, אנחנו רואים בכם כמשפחות גיבורות, משפחות של באמת אלה שמסרו את נפשם למען עם ישראל. ספר לנו קודם כל על אור, על הנפילה שלו בעזה. על הנפילה עצמה, אור היה לוחם שריון, הוא היה בסך הכל כל השירות הצבאי שלו, הוא היה נגד הדרכה בשיזפון, כשהוא התחיל את המילואים, הוא ביקש לעבור להיות לוחם, הוא ביקש להיות לוחם רגיל, הוא הפך להיות נהג טנק, והוא כמובן היה עם הטנק הראשון שנכנס, היה איזשהו תמרון, כניסה יציאה, הם היו פלוגת מילואים בתוך פלוגה סדירה, בתוך חטיבה 7. באמת, מיד אחרי ההפוגה, אור התנדב להחליף, לעבור לטנק אחר, כי הנהג בטנק שם היה צריך לצאת. ובשבת הראשונה של מיד אחרי ההפוגה, בשעה 3:30, הם היו בסוג של מגנן אפילו, ושם ירה בו צלף, ובשעה 3:30 הוא... נפל. בעצם הוא נופל בהגנה הזאת, אחד מ-604 חיילים מאז תחילת הלחימה. כשאנחנו מדברים על אור, אז באמת כשמו, כן, הוא אור גדול שהוא מפיץ סביבו, גם בתוך הסיטואציה של המלחמה, הוא מצליח להרים את המורל של כל מי שנמצא באזור, נכון? עשית עבודה. כן, ללא ספק. אור היה לו את מה שנקרא את העגלון, את העגלון שבסלון, הוא עלה בקשר והוא דיבר עם כל האנשים. אני רוצה להקריא, גם אני הכנתי. אז לקחתי קטע שהוא כתב ביומן הפרטי שלו, ואני פשוט מקריא את זה. כן. אחד הדברים שהיו נחמדים ומשמחים בלילה הזה, שעשינו חידון בהובלתי של כל הפלוגה, שאני אומר מילה, ואז כל טנק צריך לשיר שיר שיש בו את המילה. לכאורה קליל ופשוט, אבל מה ששימח זה שפתאום לרבע שעה היינו פשוט אנשים ששרים מלא שירים מכל הסוגים, חנן בן ארי, עופר לוי, ים השיבולים, היה משהו קסום ומעורר שנתן לנו רגע להיזכר בשירים ולהבין את הגעגוע אליהם. מדהים. זה הוא עשה בקשר. יש לנו עוד הרבה סיפורים על ה... בעצם להבין, תוך כדי מלחמה, כל חייל סדיר ומילואים מבין את המקום שהוא נמצא בו, מבין את הסכנה, ואור מחליט להפוך את זה לסימפוזיון, לאירוע נחמד. בהחלט. היה לנו עוד אחד הסיפורים על השירים האלה שכולם שרו ביחד. ביום שישי הראשון של המלחמה, כל הפלוגה לא הצליחה להגיע לכניסת שבת, מה שנקרא, במנוחה, ואור עלה בקשר וביקש מכולם להתחיל לשיר את יא אחשוף. והחיילים היו אצלנו כל המחלקה וסיפרו שהכוח שזה נתן להם, השירה המשותפת של כולם, הם הצליחו לעשות את המשימה כמו שצריך, והכל היה באמת... מאוד מאוד מוצלח. זה היה הכוחו של אור. יש עוד כמה סיפורים שברשותכם אני ככה... בבקשה. עשיתי מחשבה היום לפני כן. בשבוע שעבר הגיעה אלינו הביתה אישה מאוד נחמדה. אני פשוט אקריא חלק מהמכתב שהיא כתבה לנו. היא כתבה ככה: לוטם סיפר על הסדר הנהדר שהחיילים חגגו ביחד בהובלתו של אור. מדובר פה על אור כשהיה מפקד בשיזפון. החבר'ה שם היו בקורס צמאפ. צמאפ זה הקורס מיד אחרי הטירונות, והוא נשאר שם לליל הסדר. הביא את זה בשבוע שעבר רק את המכתב. שאלתי אותה למה רק עכשיו, היא אמרה, פשוט הגיע פסח, ולא יכלתי לדחות את המכתב לתת. כן. אז הוא סיפר איך אור התעקש על כך שיברכו כל ברכה, וישירו כל שיר מספר פעמים, עד שכל אחד מהם ירגיש שזו בדיוק הנוסח והדרך שבה שרים את השרים בבית שלו. זה היה אור. כאילו, מבחינתו לתת לכולם, אחרי זה היא כתבה כאן, וזה שבאמת זה היה אחד הסדרים הכי מיוחדים שהיה לילד שלה
בכלל, לא רק בצבא. כן, באמת מדהים. באמת אור הופך להיות ככה איזשהו משק ההוואי והמורל בכל מי שסביבו. הוא גם הופך להיות איש תקשורת, מנהל רעיונות עם כל מיני אנשים. בוא תן לנו את הסיפורים הבאים. אז קודם כל, באמת, גם הממם, כשהוא כתב את ההספד שלו, אז הוא סיים את ההספד והוא כתב לו מפקד שטחי הכינוס. כי אור באמת דאג למורל, ו... בשבוע שעבר היינו ב... היה טקס החטיבה 7 הסדירה יצאה מעזה, בהמשך לדיון הקודם. כן. אז הם יצאו מעזה ודיברנו עם אחד הממפאים של הנדסה קרבית, והוא סיפר שעד שאור לא בא ודיבר איתם וחיבק אותם וחיזק אותם, היה להם קשה, החיילים שלו היו קפואים. והוא כאילו, מה שנקרא, ריקח אותה עם סוכריות ושירים ובדיחות, וככה אומר שהם נכנסו והיו בצורה הרבה יותר משמעותית והרבה יותר טובה. בן דוד של אור, חנן, דיבר עם אור, ראיין אותו מספר ימים לפני שהוא נפל, והוא כתב על זה אחרי זה כתבה במקור ראשון. כן. ובכתבה הוא כותב... הוא כותב ככה, על פתרון שמצא עבור הבעיה הזו, תוכנית רדיו ברשת הקשר הפלוגתי, זה אור... במילים שלו אמר, קראתי לזה פודקאסט כי זה יותר תופס, הפודקאסט זכה לשם בסלון של עגלון, על שם הכינוי הצבאי עגלון. בכל פעם שעלה לשמירה ברגעים שבהם חייבים לשמור על עירנות, אבל לא נמצאים בפעילות מבצעית, הוא עלה בקשר, החיילים בשטח זקוקים למשמעות, הוא הסביר לי. כשאתה מראיין אותם זה נותן להם מעמד, פתאום הם לא עוד חייל בפלוגה, אלא מישהו מספיק חשוב ומעניין בשביל לעלות לרעיון. וזה נותן לאנשים אפשרות לשמוע חיים אחרים מחוץ לטנק. וכן הלאה וכן הלאה, הוא סיפר פה על, על קצין שקיבל בשורה משמחת שאשתו ילדה, הוא מספר שהוא ברעיונות שאל אנשים איפה הם היו בשישי לאוקטובר, מה הם עשו, מה היה בחיים שלהם לפני המלחמה הארורה הזו, לפני כל הדברים האלה. ממש. וזה שימח שם את החיילים. אחד הסיפורים בשבעה עצמה, שבא חייל ואמר שהוא היה יכול לישון, ושעתיים הוא הקשיב לאור, כי זה היה כל כך מעניין, אבל אנחנו מדברים בזמנים אחרים, כן. מדהים, ובאמת אנחנו שומעים את כל הדברים האלה, 4.5 חודשים שאתם עם חור גדול בלב, והנה מתקרב חג הפסח, שהוא כל מהותו ועניינו זו המשפחה שמתכנסת סביב השולחן. איך בכלל ניגשים לקראת החג הזה? פתאום אני לא שמח כל כך, כן. ככה יש איזשהו... כשנגמר פורים, אמרנו, עברנו את פורים, נעבור גם את פסח. אנחנו כל חג מתחזקים ומנסים לקבל כוחות. אבל כנראה שפסח יש לו בכל זאת משמעות טיפה שונה. יש המון טלפונים של אנשים שרוצים להגיד... אני אומר להם, תגיד מספיק חג, בוא נלך על חג, אנחנו על השמח. עכשיו, אגב, לצערי הרב, זה משותף לכל עם ישראל. זאת אומרת, האובדן שלי, שלנו, הוא אישי, הוא בפנימי, אבל כל עם ישראל עצוב מאוד. הלכו פה המון המון אנשים, יש המון המון פצועים, יש המון קושי לכל עם ישראל. אני מאחל לכולם שיהיה חג שמח, כאילו שכולם צריכים להתחזק ולעשות כל אחד. אנחנו השנה, בעזרת השם, כמובן נהיה בבית. אנחנו בחרנו להיות בבית, להיות עם המשפחה המצומצמת. יש לנו 3 ילדים, 2 איתנו, עם נכדים, ורק הם. ביקשנו לא להתארח ולא להארח, כאילו רק להיות במסגרת המצומצמת, שנוכל לפקוד בשקט. ממש כך, ואני חושב שבעומק הדברים, את ההזדהות הכי אמיתית, יכול איציק כמובן ברגעים האלה. קודם כל, אנחנו חברים מאוד טובים, גם שכנים מהיישוב שואם. בזמן שאתם מדברים ככה, עלה לי הרעיון שכן היינו מבקשים ממשפחות, זה גם דבר שהיה נהוג בעבר, להשאיר כיסא ריק, ולידו לרשום שם של חייל שהם מכירים, כי כולם מכירים מישהו, ואז באמת לשמוח עם המשפחה בחג והכל, לא צריך לקלקל את החג, אבל שכל הזמן יהיה לנו בתודעה שיש פה משפחות שהכיסא אצלהם, אחד הכיסאות יהיה ריק למעשה במהלך הליל הסדר.
אני לא יודע איך להתכונן לאירוע הזה, ממש לא יודע, שואל את עצמי כל הזמן, מה לעשות, איך לעשות, איך זה עובר, זה הולך להיות... כנראה שאין תשובה נכונה. אין תשובה, וזה קשוח מאוד מאוד מאוד, ואי אפשר להעביר את זה הלאה, עד כמה זה קשוח ממש. הסיטואציה הזאת. מיקי, באמת, בהמשך לדברים האלה, אני חייב לשאול, עד כמה החיבוק, העיתוף של עם ישראל, של הסביבה, אתכם, עוזר בהתמודדות עם השכול, בנחמה? אז קודם כל אני באמת, באמת, באמת רוצה להודות לכל עם ישראל, שבאמת מחבק, באמת מחבק, והעם עצמו באמת מחבק ומוקיר ועושה טוב. אין לי משהו אחר להוסיף, כי זאת אומרת, באמת, באמת, כל מחווה קטנה, ככל שלא תהיה, עוזרת בטיפה. אני חושב שהמקרה של רבי עקיבא שמטיפות מים ראה שעושים בור, אז גם אצלנו כל מחווה קטנה, כל דבר קטן, זה מוסיף ועוזר ונותן ככה עוד טיפה למצב רוח ולדברים. זאת אומרת, את הבור הפנימי שלנו והקושי וכל דבר שיהיה, זאת אומרת, אנחנו הולכים לפני חג, ואני בטוח ש... כן. גם אצל איציק, אצל עמית, אצל כלל המשפחות, אצל כולם, יש לכל ילד את הקטע שלו, את הנקודה שלו, ואתה רק חושב איך אנחנו נגיע לנקודה שם, ואיך נעבור את זה, איך נעבור את האחד מי יודע, איך נעבור את אחד גדיה, איך נגיע לשם, איך נעשה את זה. אבל, בלי אבל, ברם, אנחנו, יחד עם זאת, אני כל הזמן אומר ש... את העבר אין לנו איך לשנות, אנחנו צריכים ללמוד מהעבר, אבל אנחנו יכולים לטפל רק בעתיד. כן. ובעתיד זה בידיים שלנו, ובמחשבה שלנו, וברצון שלנו לשמח את הילדים, את הנכדים, את מי שנשאר, את כל אותנו, את עצמנו, לעשות את הכל. ובכל זאת, לסיום, אנקדוטה קטנה מתוך אור. עוזרים לאור. חוזרים לאור. אז אני רוצה להקריא משהו קטן, הקראתי את זה כבר במספר פעמים. כן. אור היה לו ערוץ אינסטגרם שקראו לו חרבות גומי. והפוסט הממש אחרון, לפני שהוא נפל, לא יודע, המילה נפל היא קצת קשה, כן. אבל... עלה. לפני שקרה המקרה המצער, מה שנקרא, אז הוא כתב, אני אקריא רק את החלק שהוא הצוואה שלנו, כן. והצוואה שאנחנו צריכים לעשות אותה. אז כן, כן, תחייכו. כמה שאפשר, וכל אחת לפי יכולתה ותחושתה, אבל תרימו את הראש, אני מרגיש שכל אדם ואישה, כל מצב שנכפה עלינו להיות, לשמוע ובעיקר, להכיל, היא לא נורמלית. אני לא יודע איך הייתי מחזיק יום-יום בשגרה השקרנית הזו, שכל החושים שלי סובלים מסיפורים ועוולות. אני מעריץ אתכם ואותנו. אז למה להרים את הראש? כי זה מחזק. זה מחזק אותנו שאנחנו נלחמים בחזית, זה מחזק את הסובבים אותנו, להראות שאנחנו לא נשברים משום אדם שלא מראה שהוא אדם, וזה מחזק את שרירי הגב, כל אמרה, חיוך, נחמה מורגשת, מקדמת. אל תחששו לסבול כי החזית סובלת פיזית. התחושה שלי שהעורף סובל נפשית בעשרות מונים, בלי להשוות כמובן. אז תרימו את הראש, כי אנחנו פאקינג חזקים ונעבור את זה, כי יש לנו ברירה. מדהים. זה ממש הפוסט האחרון שהוא כתב, וזה עלה לאינסטגרם. תרימו את הראש, תחייכו, צוואתו של רס"ר במילואים, אור ברנדס, השם ייקום דמו. מיקי, תודה שהיית איתנו, חיבוק ענק מכל הצוות, מעם ישראל כולו, ותקווה באמת לחג שמח עד כמה שנוכל לשנה הזאת. בוא נתפשר על החג. נתפשר בחג. תודה. תודה רבה לך.